הנה קופסו שלכם, אתם יכולים לקחת את זה. תודה רבה. הנה המשלוח שלי, בואו נבדוק מה יש לי. או, הכל ורוד, זה כל כך יפה, ויש לי סמרטוט יפה. אני יכולה לנקות עכשיו. וואי, יש כאן עכביש כל כך גדול. מה זה, מה אני יכולה לעשות איתו? מה זה? למה זה אליי? וואי, עכביש גדול, תשב כאן מפלצת. עכשיו אני יכול לקחת את כל הקורי עכביש. מה אני קיבלתי? כפפות, יפה. עכשיו אני יכולה לנקות את כל הבית שלי. אני לא צריכה קורי עכביש, יפה. יס! וואו, מה זה? קים, אני יודע שאני וואו. הנה, שצי החברות הזה כל כך טוב אליי, אבל אני צריכה להשתמש בו בשביל הבית שלי. אז אני יכולה לעשות גג משציח וגם בית משציח. הצבע ורוד הזה כל כך טוב בשביל הצלפושת שלי, והלף הזה אני שמה על הגג. כולם יודעים שקים יפה גרה כאן. וואי, וגם אני צריכה לעשות תספורת בשביל השציח שלי. יפה, הבית שלי מוכן. מה קים עשה? באמת, יש כאן משהו ורוד שוב. בסדר, אני יכול לקחת פרינגלס כחול, ואז אני יכול לעשות את משהו מגניב. בשביל זה אני הייתי צריך את כל הפרינגלס שלי, וגם כאן אני שם את משהו כמו חריבו. גם אוריו אני שם על הגג. יפה, זה נראה מושלם. ואני גם שם את הדגל על הגג. נו, מה את עושה, מיה? אני פשוט צריכה בלונים. אני צריכה אותם כדי לקשט את הבית שלי. אני צריכה לנפח את כל הבלונים. ועוד אחד אחרון. זהו, אני איפה. אבל אני רואה כוכביות בעיניים. מיה, איך את? אני בסדר. וואי, אני רוצה לקשט את הבית שלי. אני מתחילה לעשות עיצוב, ואני הולכת על החלק איליון. וואי, זה דומה לנקניקים. זה כל כך מגניב. ואני שמה שמש על הגג. הביצים שלכם כל כך בהירים. מה אנחנו נעשה הלאה? בננות כל כך טעימות, אבל אני צריכה יותר. אני צריכה לעשות חור, ושמה לתוכו את הבננה שלי. נהדר. ועכשיו אני הולכת לשפוך את זה ולחכות. יפה, קיבלתי את העץ עם בננות. יפה, הנה הבננות שלי. וואי, לכאן אני צריכה לשים כיסא, ואני יכולה לנוח כאן. יפה, וכובע נגד השמש, קוקטייל טעים, וזהו. בננות, נראה לי שאני יכול לקחת כמה מהם. אופס, נראה לי, שלום מיה. היא מצאה אותי, אני לא הייתי כאן. יפה, אני צריך ללכת, גם אני צריך לגדל את העץ. יפה, יש לי מכונית, אבל איפה אני יכול לגלגל את זה? נכון, אני יכול לעשות כביש אמיתי בשביל המכוניות, זה כל כך מגניב. אני שם את המכונית לכאן, והגיע הזמן להתחיל. יפה, זה כל כך מהיר, ואני אוהב את זה. שלום, כי אם את רוצה לשחק בי? למה אני צריכה צעצועים? וואי, נו באמת, צעצועי ילדים. יש לי משהו מעניין. יש לי משהו בשבילי. אני צריכה עכשיו לעשות משהו מסוים. הנה כלי העבודה שלי. והנה, אני עשיתי משהו בשביל חצר. עכשיו אני יכולה לנוח כאן. ואני גם צריכה משהו בשביל דואר. אני צריכה לקבל את המכתבים מאנשים שאוהבים אותי. גם אני צריכה משהו כמו דואר. אני גם מקבלת את המכתבים מהחברים שלי. אני שמה פרח לכאן וזהו. וואו, יש לכם משהו מגניב. גם לי יש רעיון מגניב. תראו, עכשיו אני יכולה לשים אותו עליי. שלום לכולם, אני באתי כדי לשים דואר לתוך התיבת דואר של האח נדר שלי. שלום, גבר בן, הנה גם המכתב הזה בשבילך, אני מקווה שזה טוב. וואי, כואב לי. נו באמת, אתה צריך לעשות תיבת דואר חדש. איזה יפיפייה. שלום לך, הנה מכתב, אופס. אני לא בכוונה. נראה לי שאת לוקחת את זה, גברת.
הגברת שלי. תודה רבה, מיסטר. אני צריך לעזוב. נתראה בשבוע. וואי, מה זה כאן? זה לא עושה לי שמח. גם אני צריך לעשות עיצוב פנים. או, מה זה ריק כאן? אני צריך לשים משהו לכאן. ואני מתחיל מקירות. אני צריך לצבוע קירות. עכשיו אני יכול לצבוע הכל. וואי, אני אוהב את זה. טוב, מה אני יכול לעשות עליו? נכון, שטיח. יפה. אני יכול לשים פאזלים בחדר שלי. זה מבריק. וכאן אני יכול לשים הכל בשביל הצעצועים שלי. אני מגניב וגם אני משחק עם הצעצועים מגניבים. אני שם כאן ביטחון שלי, גבר כחול וחגי וגי. כמה תמונות שלי על הקירות. ולכאן אני צריך להיזהר. אני יכול לשים את זה לכאן. יפה, שולחן נהדר. וגם יש לי משהו שאפשר לשים על זה. הנה האוגר שלי, מותק שלי. הוא חי איתי. יפה, כיסא בשבילי ונראה לי הכל מוכן. מגניב. אבל עכשיו אני יכול לנוח נכון עם האוגר שלי. הוא תמיד עוזר לי לנצח. יש לי חדר שאני אוהב, חדר של החלום, וזה כל כך מגניב. וואי, גם אני רוצה לעשות עיצוב בפנים, אבל קודם כל אני צריכה לעשות מניקור. הצבע הוורוד הזה פשוט משהו נהדר. אבל למה הקירות האלה לבנות? לא, זה לא עובד ככה. אני צריכה לצבוע אותם. צבע הוורוד עובד נהדר איתם. עכשיו אני שמה את הלבבות בכל חדר. וואי, זה כל כך חמוד כמוני. וואי, מה זה? יש כאן רצפה ריקה? לא, שטיח ורוד, בבקשה, זה באמת סגנוני. יפה. וגם אני שלחת לכולם נשיקות. מה זה כאן? ג'ירפה ורודה ויש לו את הידיים באמת ארוכות. יש כאן תמונה שלי שאני עשיתי בעצמי. וגם אני שמה את השולחן הזה לכאן. אני צריכה לשים לאן שהוא את כל הדברים שלי. יפה. לכאן אני שמה את השולחן שלי עם האיפור ומרה. יפה, צריך לחדש את האיפור. וואי, השיער שלי כל כך רך. והנה הבוסל שאני אוהבת. הנה, קיבלתי את החדר הכי נהדר בעולם. כי מה שכחתי? הנה המתוקה שלי, תכירו, היא חיה איתי. והנה המיטה בשבילה, היא כל כך חמודה. אני לא אוהבת את הקירות האלה, אני צריכה לתקן את המצב, יש לי רעיון נהדר. קודם כל אני צריכה לצבוע קירות, ואז הם היו בצבע צהוב. אני שמה את הצבע והולכת לצבוע את הקירות. אני יכולה לצייר שמש, הנה זה בשבילכם. יופי. ועכשיו אני צריכה לצבוע הכל. וואו, יש כאן צבע צהוב נהדר. אבל אני לא אוהבת את הרצפה שלנו. אני צריכה להוסיף משהו רך, למשל חול. אני אוהבת חול, הוא כל כך רך והוא כל כך חם. כל כך טוב. ועכשיו אני צריכה לשים פוסטרים על הקירות שלי. הנה פרח וגם ברווס. זה מבריק. והכל בשביל הכל. יפה, אני שמה את הכל הצעצועים לכאן. תשבו. וואי, זה נראה יפה. וגם אני צריכה כיסא קטן. אני יכולה לקחת את הגלגל הזה. וואי, אני אוהבת את המקום שלי. אני רוצה לשחק ולנגן באקוללה. יפה, עכשיו אני יכולה לעשות קונצרט. אולי לא עכשיו, אולי אחר כך. אני שמה את הפרחים, והנה, יש כאן תמונה של המותק שלי. רגע.
איפה ריצ'י? ריצ'י, בוא אליי. הנה אתה, אתה כל כך חמוד. בוא נשחק, נו. נשיר קצת. יפה, אתה שר טוב. תכתוב בתגובות איזה בית אתה אהבת ביותר. עכשיו אנחנו נראה מה אני קיבלתי. או, יש כאן שוקולד טעים, אבל הוא נמס קצת. מה אני אעשה איתו? אל תשחקי, פיבי. יש לי רעיון מגניף. עכשיו אני אראה לך לייפהאק מטיק טוק איך לעשות את השוקולד מקסים, כמו ציורים. עכשיו אני אנסה. מה השוקולד הזה כל כך טעים? צריך לצייר את הלב. או, זה טעים. ללקק את האצבעות. את יכולה לפתוח את המכסה שלך. כמובן, קיבלתי שוקולד קפוא, אבל זה יותר טוב. אני אנקה את כל הקרח ואנסה. זה מריח מדהים. אוש, כואב. נו, קדימה. נו, תשבר. שוקולד מטופש. ג'יין, הממתק הזה, לא רוצה שאני אוכל אותו. הוא לא יכול להישבר. מה, אולי אני יכולה ללקק אותה? טעים. וואי, את מוזרה, פיבי. בואו נראה איך אני מציירת את הציור מגניב. רק צעירי, יש כאן חתול כל כך חמוד. זה לא רק יפה, אלא גם טעים מאוד. מאכל תאווה, ואת תמשיכי ללקק. פותחות בשלוש, שתיים, אחד, תורידי. או, יש כאן נטריות סיניות. וזה קפוא. למה אין לי מזל? זה נראה לא מעורר תיאבון. אבל יש לי אטריות חמות, עכשיו אני אדום אותם. אני אוהבת את אטריות סיניות, זה כל כך טעים. נכון, אני כמעט שכחתי שזה חריף. או לא, חריף מדי. טיבי, תעזרי לי, תעשי משהו. או, כן, נכון, אני יכולה להעמיס את האטריות שלי בעזרת הנשמה החמה שלך. יפה, זה מה שאני צריכה. זה כל כך טעים. תודה, ג'יין, שעזרתי לחמם את האטריות שלי. אופס, סליחה. זה היה טעים מאוד. ומי נפתח ראשון? תסתכלי לשם. אני פתחת ראשונה. וואו, יש לי פיצה. מגניב. וזה חם? היא נראית כל כך טעימה וריח מדהים. אנחנו צריכות לנסות את זה מהר. וואו, הגבינה נמתחת. ג'יין, גם את צריכה לנסות את זה, אבל לא שלי. עדיף לפתוח את המכסה שלך. כן, אוקיי, בסדר, בוא נדום. או, גם אצלי פיצה. אבל זה קפוא. או, חבל. הגבינה לא נמתחת. אני לא יכולה למשוך אותה. פיבי, אני כל כך רוצה פיצה טעימה ויש לי קרח. אה, אני יודעת מה לעשות. אני עכשיו יכולה לעזור לך. הנה, קחי את פיצה ואני יכולה לסגור את הפה שלך. הנה, מה את חושבת על זה? פיבי, תודה רבה על העזרה, זה היה באמת טעים. או, ג'יין, אין לך שן. מה? אין מצב. או לא, השן המושלם הלבן היפה שלי. זה נורא, אני לא אוכל את הפיצה הנורא. זה... את יכולה לאכול את הפיצה שלי, זה חם ודי מאוד. מה יש לי מתחת למכסה? מה קרה? אוקיי, נשחק ככה? נו, בסדר. את מבינה שלא צריך לעשות את המשחקים אצלי. אני אנצח. מה אני קיבלתי? או, מה זה? אני לא מבינה, זה נראה מוזר. אני לא יודעת. בוא נראה מה יש לך. וואו, יש כאן סוכריית מציצה. או, גם אצלי, אבל נמסה. יש לי מזל. הסוכריית צ'ופה צ'ופס נראה כל כך טעימה. או לא, נדבקתי. הנה, עכשיו הלשון שלי כואב. אני רוצה להישאר עם הלשון. יש לי רעיון. צריך לעשות בדיחה. היא לא רואה את ג'יין, אז אני יכולה לשים את הלשון מזויפת, ואז כאילו אני נדבקתי, אני מוכנה, ג'יין. תעזרי לי, תעזרי לי, הלשון שלי. או, עכשיו אני אעזור לך. אני משחת. או, זה עבד. או, יש כאן לשון מזויף? אז אל תעשי ככה יותר. אני רוצה לטעום את השפשוף שלי, ועכשיו עצרי איך. אם לשים כמה קרמל על הקש, אז אני אקבל את הבועות מקרמל. זה כל כך מגניב. את גם רוצה? לא, אני לא יכולה לשתף בך. זה בשבילי. בואי נשחק ככה. מי שמנצחת, אז מי שפתחת, אני ראשונה. לאן את מושכת את הידיים? או, יש לי נגנס. זה כל כך מגניב, אני רוצה חמות. יש, זה חם. כל כך נהדר. אבל זה חם מדי. עכשיו אני יכולה לקרר אותם. או, טעים.
ג'יין, אל תסתכלי עליי. תאכלי את נגס שלך. כן, כבר הבנתי שיהיו לי נגס קפואים. מה אני עושה איתם? הם מצוקים מדי וקרים. כואב לנשוך. טוב, בסדר. אני יכולה לעשות משהו איתם. מה, צריך לחמם אותם. פיבי, תני לי את המחליק. ועכשיו נחכה. אני מקווה שאני יכולה למשל אותם מהר. אני לא יושנת. פיבי, יש לי חלום מאוחד קרן. או, הנה, הנגס שלי מוכן. יפה, צריך לדום. רק צירי, הוא כל כך מעורר צעבון טעים. אני יכולה להיות ראשונה? יש! תודה! יש לי ופלים! והם כל כך קרים? או, הריח הזה קר מאוד. וואי, אני לא צריכה את השמן הזה. עכשיו אני אדום, אולי זה יהיה טעים? או, תפתחי את המכסה שלך. ויש לי ופל חמים. טעימים. עכשיו אני יכולה לדום אותם. או לא, חם מדי. אני שכחתי שאוכל חם זה לא תמיד כיפי. צריך לקרר את היד שלי, תודה רבה, ג'יין, עזרת לי. ועכשיו אני יכולה לטעום. אני יכולה לקחת סכום. הנה מזלק וסכין. ו... הולו, מה זה, ג'יין, מה את עושה? את צריכה לעשות את זה בזהירות. אני מנסה לשבור את הוואפל הזה. היא מוצקת מאוד. אני לא יכולה לשבור את השיניים. אני לא אוהבת את האוכל כזה. נו, אני אראה איך את אוכלת. יש לי רעיון. ג'יין, אני יכולה לשתף בך בזה. בוא נאכל יחד את הוואפלים הטעימים שלי, קדימה. הם מחכים לך. יש, נכון, זה... אבא, תראה איך לואי כבר עשתה משהו. כן, כן, אני רוצה עוגיה, תראו. או, סבא כבר מתחיל לבשל, גם אני. גם אני? אז אני יודעת ממה אני מתחילה. קודם כל, אני צריכה לקחת בזק שלי מושלם, הצורה מגניבה. עכשיו הגיע הזמן לקבל את הצורות. אני יכולה לעשות צורה שכלואי מתוקה רוצה. עכשיו אני שמה הכל על התבנית. יפה, הגיע הזמן לאפות. בבקשה לשים לב על הטמפרטורה ועל הזמן. אף אחד לא אוהב את העוגיות שחורות. הנה אצלי הכל מוכן, עוגיות בשבילכם. ומה אתם עשיתם? אני שמתי את הבצק שלי ו... לכל החלקים. אז אני רוצה לעשות עוגיות עם סקיטלס. סבא, מה אתה רוצה? אוקיי, אני עכשיו עושה את הממתקים ואני שמה ממתקים על הבצק ואז אני מקבלת את הצבע המגניב. עכשיו אני יכולה להרבף הכל ולגלגל. איפה עוד? גלגל שלי, זה אמור להיות קשה. עכשיו אני יכולה לקבל תבנית או צורה עגולה. וואי, זה כל כך יפה. יפה, אני לא צריכה את זה. ועכשיו הגיע הזמן להוסיף ממתקים. אני שמה הכל לתוך התנור. מחכים. ומה שאני קיבלתי? אני מקווה שאפשר לתקן את המצב. וואי, אני מתחילה לעשות את הבייס שלי. אני שמה כמה פריצים לכאן וכמה פריצים לכאן. קרם תמיד עובד נהדר, עוד קצת. ואני יודעת מה חוסר לי כאן, מרשמלו. זה אמור להיות קישוט יפה. עכשיו הגיע הזמן להוסיף שלג. וגם הגיע הזמן בשביל העוגיות. אני גם הבאתי משהו. אני יכול לצייר משהו. ועכשיו אני יכול לעשות משהו מגניב וזה גם יעבוד בעבודה שלי. אני יכול לעשות עגול באמת מדויק. עכשיו הגיע הזמן לאפות. נהדר. בואי, אני לא צריך לאכול את זה. עכשיו הגיע הזמן לעשות משהו מבריק. הנה עד כמה פריטים, יפה. אני שופך הכל בעזרת סירופ שוקולד. איזה יופי, איזה צבע. עכשיו אני צריך לבדוק משהו. בבקשה, הכל יהיה בסדר. תיזהרו עדיין. אני יכול לעבוד עם הממתקים הכי טוקסיים. והנה הממתקים שלי. יפה, זה מה שאני צריך. וואי, אני אוהב חמוצים. אני מקווה שכלואי גם אוהבת את זה. הנה, אני עשיתי הכל. תראו איזה יופי אנחנו קיבלנו. סבא, זה נהדר. הגיע הזמן לטעום.
וואו, זה כל כך יפה, אני רוצה להתאם הכל. קודם כל, אני מתחילה מזה, אני אוהבת מרמלדה. אתם אוהבים? גבו שלי ממרמלדה? וואי, זה כל כך חמוץ וקוטל, מתוק, יפה. מה זה כאן? מה אתם רוצים לראיל את זה? מה זה? סיוד, אני לא רוצה לאכול את זה. אי אפשר לאכול את זה, יהיה משהו דעים היום? או, שלום, אני יכולה להתאום אותך, יפה. או, זה כל כך טעים. הבית הזה גם אפשר לאכול? יפה. פשוט טעים להפליא. וואי, הבית הזה מנצח. יפה, אני קיבלתי ניתחון. אני ידעתי שאני הכי טובה. חבר'ה, בבקשה להסיף לאף על המתוקה שלנו. אני רוצה פסטה. או, אני כבר רוצה להתחיל. סבא כבר לקח הכל בשביל הבישול והאחות מוכנה. אני צריכה לשים את הפסטה לתוך הכוס, ועכשיו אני מוסיפה קצת מים וגם גבינה. מגניב. לא קורה הרבה גבינה, אז גם אני רוצה להוסיף עוד מלמעלה. יפה. עכשיו אני יכולה לעשות פצצה מטריות וגבינה. עכשיו אני אסתכל ואחכה. יפה, זה מוכן. וואי, זה מריח כל כך טוב. אצלי הכל מוכן. סבא, בבקשה, תבשל משלך. וואי, זה קל מאוד. נו, יש לי רעיון מבריק כמו תמיד. עכשיו אני שם את סקיטלס, ואחרי זה אני צריך לשים לתוך את הצינור. ואני יכול לקרר לכל מה שאנחנו קיבלנו. ככה אני אקבל ספגטי בטעם של סקיטלס. שם את הממתקים חמוצים באמצע וזהו. יפה, הכל מוכן, הגיע הזמן לבשל. המתוקה שלנו תהיה רעבה אחרי ניסויים שלכם. עכשיו אני הולכת לבשל את הפסטה הכי טובה בשביל המתוקה שלנו. נהדר. עכשיו בשביל הכרוף אנחנו קיבלנו את הצבע מסוים. עכשיו אני שמה ספגטי לתוך המים שאנחנו קיבלנו ושמים הכל לתוך הצלחת. יפה, הגיע הזמן לקשט בעזרת הירקות, לימון וקצת גבינה. נהדר, הגיע הזמן לטעום. וואו, יש כאן כל כך הרבה ממתקים טעימים. אני רוצה להתחיל מפסטה הזו. יפה. מה זה? זה כל כך טעים. ויש כאן מילוי נהדר. מה זה כאן? או, זה לימונה? אבל אולי צריך לשים מיץ על הפסטה שלי? וואו, זה כל כך יפה! אני צריכה לדום. זה בטעם של כרוף הירס. זה מגיל. ומה זה כאן? או, זה יוצא דופן? איך, זה מגיל. לא, אני בוחרת את האטריות עם גבינה. מיה, את ניצחת. יפה, מה זה טוב. סבא, מה אתה עושה? נו, מה הבאת? אני רוצה קוקטייל הפעם. יפה, אני יודעת איך אנחנו יכולים לעשות את זה. או, אני יודע איך לעשות את זה ואתן לא. הנה משקאות, זה בשבילי. זה קימיה וזה עניין שלי. עכשיו אני מוסיף את השמן וגם אספירין. צריך לעשות הכל בזהירות. הנה הגיע הזמן של כדור אספירין. או, אני מרגיש שאני עושה משהו מגניב. יפה, הנה קסם אמיתי. קוקטייל מוכן. הנה. אז עכשיו אני רוצה לטבול את הכוס שלי לתוך הסירופ, ואחרי זה זילוף. עכשיו אני מוסיפה סירופ תותים וקרח. כל כך קר. עכשיו אני שופכת פנטה. מגניב. עוד ממתקים חמוצים. וגם ג'ל חמוץ. הוא כל כך חמוץ. עכשיו אני הולכת לקשט הכל בעזרת הממתקים.
זה מוכן. תודה רבה, סבא. עכשיו אני אראה לכם מה זה קוקטייל. עכשיו אני צריכה לקבל את מיץ ירקות. אני שמה אותו לתוך התבנית מסוימת, והגיע הזמן לקרר. מחכים. נהדר, הגיע הזמן לקחת את זה ממקרר. עכשיו אני צריכה לקחת את הרוזמרין, ואז אני צריכה לקבל ריח משלו. הגיע הזמן להוסיף את הכדור שלנו ושמים את סודה. עכשיו אני הולכת לקשט את זה בעזרת הירקות. וואי, אני באמת עשיתי משהו נהדר. כלואי, הכל בשבילך. איזה יופי. וואי, זה נראה מפחיד. אני מקווה שהכל יהיה בסדר. איתי אחרי הקוקטייל הזה, איזה סיוט, איך אפשר לטעום את זה. מה זה כאן? וואי, אני לא מבינה. עשבים? או, ממתקים. לא, אלה לא ממתקים. והקוקטייל? טעים? לא כל כך. בסדר. מה זה כאן? וואי, זה כל כך בהיר, אני רוצה לטעום אותו. וואי, זה משהו נהדר, ויש כאן ממתקים ולא סלק. וואי, הנה, מי המנצחת עם הקוקטייל שלה? באמת? יפה, אני שוב ניצחתי. טוב, מה החלוי שלנו רוצה הפעם? בבקשה להראות. אני רוצה שלט. אני חושבת שכולם יכולים לעשות את זה. הגיע הזמן להתחיל. או, יש לי רעיון אחד מבריק. עכשיו אני יכול לעשות את הסלט מעצמי. הנה, אני שם גרעין אחד. או, הנה זה. ושופך מים. יפה, הגיע הזמן פשוט קצת לחכות. וואו, זה כל כך מהר, מגניב, ראיתם את זה? אני עושה את זה מהר. הנה, אני החקלאי הכי טוב בעולם. עכשיו אני מקבל סלט. וואלה. ואני מוסיף את הלחם. אני רוצה לעשות יצירת מופת, תמונה מסלט. אז אני הולך להוסיף פסוליה. הנה, הגיע הזמן בשביל זה. ולכאן אני שם דינוזאור. מוכן. יש, עכשיו אני צריכה לפתוח את הירקות בשביל סלטה. עגבניות וגזר. וואי, אתם לא חושבים שאני יכולה לעשות את הסלט עם ירקות? גם אני רוצה לעשות משהו מגניב. עכשיו אני יכולה לעשות כלב. וואי, נו באמת, אני אהיה הכי טובה. עכשיו אני צריכה אבוקדו. פותחת אותו. אחרי זה אני מתחילה לעבוד עם המלפיפון וזה יהיה מגניב. אני שמה את כל הירקות על הצלחת, מוסיפה את הרוטף ירוק, זה יהיה טעים מאוד. מגניב. עכשיו ירקות וגם משהו סודי. הגיע הזמן לטעום. כל כך טעים כאן. מה זה, דינוזאור? כל כך חמוד? אבל אני לא יכולה לאכול את זה. או, את זה אני יכולה לאכול. או, זה לא משהו מסוים. או, מה זה כאן? וואו, אני רוצה משהו כזה, אולי שרשרת. או, אני לא יודעת. וואי, זה נראה מגניב, ירקות. או, יש כאן כל כך הרבה ירקות. אבוקדו הזה עם רוטף אמור להיות טעים? לא, זה לא טעים בכלל. אחותי מנצחת. יש, סוף סוף אני עשיתי את זה. אני ניצחתי.